איזי. ג'וזף. הערב משובח, הקצב מסובך, לכן קוראים לי הפרופסור על הבום בום טרח. אני תלמיד חרוץ שרק יושב בחוץ, זה מתבשל אצלי בפנים, בסוף יוצא פיצוץ. אני מוסיף טיפה טיפול לתוכנית בישול, נשמע ממש חול בלי לחצות את הגבול. כולי בהיי, אולי זקוק לטיפול, המוזיקה עושה אותי מסטול, וכולם רואים עליי בזכותה אני עוד חי, עם חיוך על השפתיים וניצוץ שבעיניי, וכולם רואים